קריר, נחמד, כאן בירושלים, כבר צריך ליבוש סוודר. והנה התקפה ראשונה. וניקוי ראשון של הבלם סטפן אופק. ביתר תנסה עכשיו לתפוס את פתח תקווה, לא כל כך מאורגנת מאחור. הכדור לתמוז. תמוז נתקל שם בסטפן אופק. וכאן שן ז'קריצ'ה, בחור הזה בא מחוף השנהב, זו העונה הראשונה שלו כאן בפתח תקווה. עכשיו ויסה, תשאר על הרגליים, למה לעשות גליצ'ים טיפשים כאלו? אבו חצרה רץ, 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 רץ כדי ללחוש משהו ליוסי רוזן. אני אגיד לך מה, לדעתי הוא לוחש. מה הוא לוחש? לדעתי, אני רץ לפינה הקרובה, חפש אותי. זה לא מה שהוא עושה! זה כמעט שער! כמעט שער של אופי! אפשר לשמוע את שריקות הבוז של אוהדי ביתר ירושלים למה שהם רואים, ולזה שהמצבים האחרונים, שני המצבים האחרונים היו של הפועל פתח תקווה, וביתר ירושלים ניצלת בנס. שוב פעם יציאה גרועה של קל, המיקום שלו לא נכון, הוא לא יודע אם לצאת או להישאר בשער. כואב לו החור ברגל. חור באוזון, לא ברגל. מתי? לריקן. אבי ריקן. ניקוי טוב של ג'קריצ'ה. יפה, יפה. אופי כעת. שן. ביתר ירושלים צריכה לחשוב על חילוף במחצית. חייבת לשנות משהו בגישה שלהם, פתחו את המשחק טוב מבחינת הנחישות והלחץ, אבל בין... השחקן המצטיין, תוכלו לבחור בין ענה10.co.il. ענה עשו את זה. טובה, אבל אלוורז מציל את זה. בואטנג ופרננדס. יש לפרננדס שטח. פותח טוב מאוד לזמברג בצד שמאל. זמברג מעלה כדור מצוין. זאת תהיה קרן מהרחקה של אופי. סטפן אופי, גם כן שחקן צעיר בן 22, הוא בא מהארץ רחוק. מעדכנים אותי אנשי גיא דמק בטלפון. כן. עוד פתח תקווה משווה את המשחק הזה. מצד שני עכשיו עידן טל, מנסה להגיע אל השער, מגיע לבעיטה. קדימה. מגיע רוזן לנסות לתקל, לא מצליח, את מי? את בנאדו, בנאדו נותן את הכדור הזה יפה ליצחקי. יצחקי מחפש עמדת בעיטה, מצליח למסור את הכדור יפה. הנה טל לרגל שמאל, עכשיו לרגל ימין, נגמר הסיפור, מר טל, זה לאט מדי. טעות, טעות גדולה. קודם כל הטעות הראשונית היא של יצחקי שלא מסר לבוכיאן מהר כדי להרוויח את הרווח של בוכיאן מהמגן ששמר עליו, אבל גם עידן טל, גם רגל ימין זה נחשב אם הכדור נכנס לשער. צריך לבעוט ולא לקחת סיכון, לאבד את הכדור בכדרור. חבל, אבל ההצטרפות שלו להתקפה הייתה טובה, ואת זה חייב לעשות עידן טל ועוד שחקנים בביתר ירושלים. יצחקי בעבודת הכנה יפה מאוד. עכשיו צריך למסור לבורכיאן. ברגע הזה כדור, המצב הלך לאיבוד. מצד שני. ססקיידס מעלה את הכדור הזה, וזה הולך לרשת. אופי מחזיר את פתח תקווה למשחק מהר מאוד. הנה ססקיידס מסובב את הכדור, הבלם הגנאי עולה למעלה, מצליח לנגוח את זה פנימה, מאיר כהן נכנס 2-1. פתאום איזה משחק נהיה לנו, עד לפני 10 דקות ישנו כאן, ויש לנו כבר 3 שערים.